למה אתה כל כך איתי? מוציא אותי מדעתי, אתה לא מתפקד. למה אתה כל כך איתי? מוציא אותי מדעתי, אתה לא מתפקד. האם אתה מורד כי לא שילמתי את החשבון לבזק? האם אתה רוצה לגרום לי נזק שבסוף אני לא אתרצה? אז למה אתה כל כך איתי? מוציא אותי מדעתי, אתה לא מתפקד. למה אתה כל כך איתי? מוציא אותי מדעתי, אתה לא מתפקד.